לוחמים בשטח מחטיבת גבעתי וחטיבה 401 שנלחמו במרחב במהלך החג. נכון לעכשיו נלחמות בעזה שלוש אוגדות בשלושה מוקדים שונים, בצפון, במרכז ובדרום הרצועה. במהלך יום הזיכרון ויום העצמאות לבדם חיסלנו כ-100 מחבלים בעזה. בדרום הרצועה כוחות מוקדם 162 ממשיכים בפעולה ממוקדת על יעדי טרור ומוקדי חמאס במרחב רפיח, מזרח רפיח. מאז תחילת הפעילות ברפיח הכוחות חיסלו כ-100 מחבלים, השמידו משגרים, איתרו כ-10 תוואי תת קרקע ואיתרו אמצעי לחימה רבים, ובהם גם טילים נגד טנקים, רקטות, מטענים ועוד. אנחנו עוסקים גם בלהשמיד את התת קרקע וגם את האמל"ח. היום חשפנו תיעוד חריג של מחבלים חמושים לצד רכבי אום, אותו איתרנו לפני מספר ימים, מבצעים ירי בתוך מתחם של אונרה, של האום, במזרח רפיח. העברנו את הממצאים הללו לבחירים בקהילה הבינלאומית וקראנו לאום לבצע בירור דחוף על החיבור במרכזים לוגיסטיים של אונרה לפעילי חמאס, ליד הרכבים שלהם. במקביל, במרכז הרצועה, כוחות בהובלת אוגדה 99 פועלים זה מספר ימים במבצע נרחב במרחב זיתון. במהלכו חוסלו כ-150 מחבלים והושמדו כ-80 תשתיות ששימשו לטרור. מוקדם יותר היום, בשיתוף פעולה עם שירות הביטחון הכללי, תקפנו חדר לחימה מרכזי של חמאס אשר מוקם בבית ספר של אונרה. כן, מוקם בתוך בית ספר של אונרה. בחדר הזה היו כ-15 מחבלים שחלקם היו מעורבים בתכנון וביצוע מתקפת הטרור ב-7 באוקטובר, מחבלי נוח'בה. תקפנו את החדר הזה באופן מדויק והרגנו את הפעילים. בצפון הרצועה כוחות אוגדה 98 נלחמים בלב ג'באליה במרחב בו צה"ל טרם פעל עד כה. בפעילות הזו חוסלו עד כה כ-80 מחבלים, הושמדו משגר רקטות, בהם מספר רקטות ארוכות טווח ומחרטות לייצור אמצעי לחימה. זה אזור שהגיעו אלינו אינדיקציות מודיעיניות, ולפי האינדיקציות האלה כוונה פעולה. איתרנו אמצעי לחימה והשמדנו אותם. כלי טייס של חיל האוויר מבצעים תקיפות מהאוויר בשיתוף פעולה הדוק עם כוחות היבשה, ועד כה הותקפו מעל ל-100 מטרות במרחב. לצד זאת, כוחות בהובלת אוגדת עזה תוקפים ומשמידים תשתיות טרור במרחב בית לאיה ובית חנון, מרחבים סמוכים לגבול שאנחנו פועלים בהם כדי למנוע את היותם של תשתיות טרור סמוך לגבול. אנחנו נלחמים באופן נחוש בכל שלושת חלקי רצועת עזה, כוחות מהאוויר, מהיבשה ומהים תוקפים במקביל מטרות טרור. הכוחות נלחמים בקרבות מול מחבלים. למרבה הצער, יש גם פצועים. היום נפצעו 13 לוחמים במהלך הקרבות, 4 מהם באורח קשה. הם פונו לבית החולים ומשפחותיהם הותקנו. אנחנו מקווים, מאחלים להם בריאות מלאה, ומכאן אנחנו נמשיך ללוות אותם עד אשר ישובו חזרה לאיתנם. אנחנו פועלים בנחישות, יסודיות ובתחבולה, תוך שמירה על ביטחון כוחותינו כמשימה מרכזית. בגבול הצפון נהרג היום אזרח כתוצאה מפגיעת טיל נגד טנקים באדמית. אנחנו כואבים את מותו ומחזקים את משפחתו בשעה קשה זו. בנוסף, נפצעו 5 חיילים באורח קל עד בינוני. משפחותיהם הותקנו, הם פונו לקבלת טיפול רפואי, ואנחנו מאחלים להם החלמה מהירה. במהלך היום תקפנו עשרות מטרות של חיזבאללה בדרום לבנון במספר מוקדים שונים. לאורך כל יום הזיכרון ויום העצמאות כוחות צה"ל היו פרוסים בכל הגבולות, בעזה, בצפון, במרכז ובגזרות רחוקות יותר, בכדי לשמור על הביטחון של תושבי ואזרחי מדינת ישראל ולאפשר לכולנו לציין את הימים הלאומיים האלה בצל המלחמה בביטחון. אני חוזר עכשיו מתוך מזרח רפיח. פגשנו שם את מפקדי החטיבות בתוך השטח. הם הביטו אל הרמטכ"ל ואמרו לו, הרמטכ"ל, יש חטופים גם במרחב רפיח. אנחנו נחושים לעשות הכל, כל מה שידרש על מנת לייצר את התנאים שישובו אלינו הביתה במהרה.